הגמרא במסכת סנהדרין מספרת, בשעה שנבוזראדן הגיע לירושלים, הגיע עם 300 פרידות מלאות בגרזנים מחודדים. 300 פרידות זה מה שנקרא הסמי טריילרים של פעם, מה שסוחב טוב, ועליהם היה גרזנים מחודדים. מה הוא רצה לעשות עם הגרזנים המחודדים? לשבור את החומה, הגרזן. הוא הגיע לשבור את החומה עם הגרזנים, על מקום אחד, על שער אחד משערי ירושלים, הכל נכנס. כל הגרזנים הלכו שם ולא קרה שום דבר לבית המקדש. יופי. אחרי שהוא ראה שזה לא הצליח, מביא המדרש פסוק, פיתוחי היחד, בקשיל וחליפות יהלומון, כפי שמופיע בתהילים. אמר נבוזראדן, אני חוזר לבבל, עזוב, לא הולך, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחריב את בית המקדש. למה? מה הוא פוחד? אמר בליבו, שמא יעשה לי כמו שעשה לסנחריב. מה היה סנחריב? סנחריב עלה לירושלים, הגיע ערב פסח, הסתכל על כל ירושלים, אמר, 185,000 ראשי גייסות, מיליוני חיילים הבאתי, מה פה? אתם יודעים, ממחר אני אומר לכל החיילים מה לעשות? יריקה בפנים, יש הצפה. כולם, אני פותר להם את פתרון המים לכמה שנים, כולם מוצפים במים. אחר אומר, לכו לישון, הכל בסדר. בלילה קמים, כולם מתים. כולם מתים. כמה נשארו חיים? 5. מה עוד אופציות? 10. מה עוד אופציות? 4. טוב, 10, 9, 14, 5, הכל נכון, כל הדעות בגמרא. אנחנו ניקח הדעה 5. מי זה 5? סנחריב ושתי בניו, נבוכדנצר ונבוזראדן. דברי רבי יוחנן. יופי. אז מי נשאר? נבוזראדן. נבוזראדן הרי חוזר, אומר, ניסיתי לשבור, הבאתי 300 פרידות עם גרזנים, חשבתי לשבור, הכל נכנס בתור שער אחד, נשאר עם גרזן אחד, אומר, עזוב, אם אני נשאר פה עוד לילה, אני בר מינן, אני כבר הייתי בלילה אחד כזה. הלכנו לישון, אף אחד לא נשאר, אומר, עזוב, בוא הביתה, בוא. יצא בת קול ואמרה לו. מה אמרה לו? אמרו לו, שבר בן שבר. אמרו לו, אדוני, דולג בן דולד, הגיע הזמן שתעלה לירושלים ותכבוש אותה. אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אכבוש אותה, לא צריך הרבה גרזנים, גם לא גרזן עם חוד. עם מה הוא ישבור את ירושלים? לקח את הצד הכהה של הגרזן, לגרזן יש את העץ, נתן מכה עם העץ, אומרים חז"ל, ונפלה החומה. גרזן אחד, לא עם הצד הכהה, עם הצד הכהה, לא עם הצד החלש. נתן מכה ונשבר החומה. נו, בסדר גמור, יופי. נכנס נבוזראדן. דרך אגב, הבן יהוידע כותב שם בגמור בסנהדרין, הוא אומר, למה הוא שבר את זה בסוף עם גרזן אחד? כיוון שהבית הזה נחרב על עבודה זרה, וכפרו בהשם אלוקינו, השם אחד. אומר, הראה להם שבגרזן אחד, מי שמאמין, איך כתוב בסטיקר, בטח באחד ולא תפחד. אתה לא בוטח באחד, גרזן אחד גומר אותך. ללמד אותך הכלל הזה שתלמד שהשם אלוקינו השם אחד. נכנס נבוזראדן לתוך ירושלים, הוא נכנס פנימה והרג את כל מי שהגיע בדרך, מגיע לבית המקדש. מה הוא עושה? כתוב בחז"ל, הדליק אש בבית המקדש, שנאמר שילחו באש מקדשך, פסוק בתהילים. מה קרה כתוצאה מזה? איך שהדליקה אחד אש, הלכה ופשטה, אומר המדרש, גבה היכלי. ההיכל גבה, ההיכל התרומם לשמיים. ביקש לעלו בשמיים, אומרים חז"ל, דרכו בימין שמיא, דרכו על ההיכל מהשמיים ורדו לארץ, שנאמר באיכה, גד דרך השם לבתולת בת ציון. הקדוש ברוך הוא כביכול משמיים דרכו על בית המקדש והוריד אותו לארץ. זכה דעתו של נבוכדנצר. נבוכדנצר היה מבסוט, נבוזראדן. מה היה מבסוט? הוא ראה, החריב את בית המקדש, נכנס עם מקל אחד, גרזן אחד, הצית אש, הדליקו, השמיים התרוממו, הורידו לארץ. ברוך השם, זכה עליו דעתו. יצא בת קול ואמרה לו, אמה כתילתא קטלת, הרגת עם הרוג, היכלה קליה קלית, שרפת בניין שרוף, קמחא טחינא טחנת, קמח טחון טחנת. ככה יצא בת קול ואומרת. טוב, רבותיי, מה מונח כאן? אמרו לו לנבוזראדן, תלך תעלה על ירושלים, דמקדש החריב והיכל המקלי. שואל הספר תוירס חיים, למה כתוב דמקדש החריב והיכל המקלי? מקדש והיכל זה אותו דבר. אומר הספר תוירס חיים,
באו להגיד לו, אדוני, כשאתה שרפת בית מקדש של מטה, תדע לך שלמעלה כבר בית המקדש היה שרוף. דמקדש החריב היכל המקלי, פירוש הדבר, אתה לא עשית שום דבר למעלה, אתה רק שרפת למטה. אבל איך שרפת למטה? בגלל שלמעלה כבר בית מקדש היה חרוב.